טוב לכולם. בוקר טוב לכולם. סער, תודה על השיר. אתה רואה את השינה, אתה אומר לו, כן הרב. ואז הוא אומר לך, תשלים אותי, ותביא את השינה. לא, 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 לא. מה אתה עושה לו? לא, לא. השבת בוגרים האחרונה שהיינו, קמתי שעה לפני כולם, אני אעשה לכולם, חבר'ה, קומו, הרב בועז כבר לא העיר אותנו, אמרו שהרב אריאל מגיע, והרב אריאל בדרך כלל כשהוא מגיע לעיר, הוא מגיע עם ערכת כלי מלחמה. טוב, כולם כבר קמו להתפעל לשחרית, לבושים וזה, מצוחצחי שיניים, פתאום אתה שומע את השריקה של הרב מהקצה של המסדרון. כולם מורידים את הבגדים, קופצים למיטות, עוד אחד, יש לנו חבר שהוא קצין כרגע בצהל, קופץ למיטה, מוריד הכל, חוזר, אומר לי, רומן, אני הורג אותך אם הוא לא מהיר אותי. שם על עצמו את השמיכה. כולם בתוך המיטות חורפים, מחכים, הרב מגיע, מתחיל להעיר אותם, לא מבין איך בחור קצין שלם בצהל, עדיין יושן. בסוף קם הרב, כבר הייתי ער, אוף, זה לא אותו אפקט, זה לא אותו דבר. קם בבוקר בתפילה, ציפור השיר נתנה קולה, מודה אני על הנשמה שבי רוגשת והומה. תודה לך על כל הטוב, על יום שגרה. תלמיד ניגש אליי יום אחד ואומר לי, הרב, למה תמיד ארוחת בוקר במכינה היא בשרית? מה קורה כאן במכינה? אנחנו רוצים לפני ארוחת צהריים, איזה נס קפה, משהו ככה, כל הזמן ארוחת בוקר היא בשרית. הלב אומר, הלב נרגש, אלה טיפה של יום חדש, והטיפה בטעם דבש, מודה אני. הבתים של הרבנים זה הבתים שלנו. אני מרגיש שאני נכנס לבית של הרב, אני נכנס לבית שלי, הוא מקבל אותנו כמו ילדים שלו בעצם, משפחה אחת שלמה. שתיים בלילה התחלנו להכין לעצמנו דגי פורל, אבל מה, דג ככה בלי לימון זה לא הולך טוב. אז בתמימותנו ככה הרב בועז הרגשנו אצלו כמו בבית, אז שתיים בלילה הלכנו לתקתק כדי לבקש ממנו לימון לדג. עד מתי תמשיך עוד לחכות? תבוא תפסיק עם כל הטעויות, תסתכל מה מסביבך, תראה רק טוב בעצמך. יש דברים שלא כל כך ברורים, בעולם יש לא מעט קשיים, התבונן בתוך לבך, המחר כולו שלך. אני יוצא לדרך חדשה, השבוע שאנחנו נמצאים בצבא, השנה. המסע שהיה ממש, אתה רואה קצינים, אתה רואה רסרים שראו הרבה מסעות, ראו הרבה עוצמה. שנים הם בצבא, יוצאים מהחדרים, נסים לראות מי הנערים האלה שהם בכזו עוצמה עושים את המסע, בכזה אחווה, שרים את היחד. יש לי עוד הרבה מה לצפות, להגשים חלומות וגם תקוות. היה לנו טירונות, עשינו שבוע גדנ"ע בשדה בוקר, והאנטי רצו שניתם איזשהו טעם צבאי כזה, חוויה צבאי, והיה איזה לילה אחד לעשות פריסה, אמרנו, לא אכלנו בחדר אוכל, המפקדים הביאו כל מיני מעדנים וביצים, סלט, דברים כאלה. זה היה באמת איזה יום שכיזזו אותנו שם ועשינו הרבה דברים, והייתי גמור, הייתי עייף, הייתי עצבני. הבאתי את הפריסה כמו כולנו, לקחתי צלחת, הכנתי לי דברים ושמתי לי בצלחת ביצה והלכתי לקחת עוד דברים כאילו מהשולחן השני. מישהו מהמכינה לוקח לו את הביצה ומחביא לו אותה. בכור מגיע, כמובן בכור הוא לא האיש הכי שלב בעולם. ואז התחלתי להשתגע, התחלתי לצעוק, מי גנה לי את הביצה? מי גנה לי את הביצה?